שלום לכם, ליגת ווינר, שבוע טוב, מחזור שלישי בנוף הגליל. מכבי תל אביב פוגשת את עירונית טבריה, הקבוצה היחידה שבעונה שעברה היא לא הצליחה לנצח. אז שבועיים אחרי ה-7-0 המהדהד מול הפועל באר שבע, מגיעים לכאן הטבריאנים כדי לנסות לתקן את הרושם. הנה כדור מצוין, אין שם נבדל, ויש כאן 1-0, טבריה! בילנקי מקבל כדור, ופשוט אומר תודה, ופשוט בועט לרשת, ומשום מקום, בהתקפה הראשונה שלה, אחרי זריקת הסרטים, ואחרי כמה נגיעות בצהוב, הנה מגיע בילנקי, טבריה ביתרות. אתה רוצה לראות איך זה קרה? זאת אומרת, איך זה היה נראה? הנה הביתה, והכדור עולה גבוה. שיש טכניקת בעיטה טובה. כן. טכניקת בעיטה טובה. בכל הצפיפות הזאת, הנה עושה את זה. בליץ' ממשיך את זה טוב, התקפה בימין, יחזקאל שער! עידו שחר, התקפה נהדרת, זה מתחיל עם רז שלמה, בליץ', יחזקאל, והג'ינג'י ממשיך פנימה. שוויון בגרין. שוב, זה היה באוויר כי אתה רואה שמכבי משחקת נכון. היא לא מאבדת סבלנות, היא משחקת כל הזמן אמצע ופותחת לצדדים. הנה אנדרדה, משתחרר עכשיו. זה ממש פטאצ'י, אני רואה את פטאצ'י, מקפיץ כדור וזוכרת. אני לא בטוח, כי נגיעת היד הייתה מודע לגוף, אבל עוד מעט נבדוק. נגיעת יד הייתה בוודאות. אני חושב שהיד מחוץ לגוף, הוא ממש עושה תנועה עם היד, תראה. זאת אומרת, יש נפח, הוא היה יכול להחזיק את היד הרבה יותר קרוב לגוף, ולכן זה פנדל. לדעתי כן. ואכן זה מה שפוסק גרינפלד, אחרי שהוא מביט. אז יחזקאל הוא הפנדליסט. ולכדור, מול רוג'ריו, סנטוס, יחזקאל! 2-1, מהפך בנוף הגליל. טבריה הובילה, מי זוכר בכלל? עכשיו זו שוב מכבי תל אביב. מהפך שכולו סבלנות. אין שם נבדל, יש כדור, יש שוער ויש עצירה. יש גם נבדל. הוא רץ ונכנס בתוך השוער. גם הנבדל הוא גבולי, אבל נגיד שכן. כן, אבל אני אומר פה, כאילו, הוא לא הלך נכון. שהרי אם לא היה נבדל, בודקים פנדל. הנה, קוראים לגרינפלד. אני לא חושב שאפשר להחליט אחרת. כל כך הרבה פעמים. פנדל למכבי תל אביב. ניקולסקו, לא! עכשיו כן! 3-1, מכבי תל אביב מסיימת 45 דקות עם שלישייה, ויש עוד לפחות 6, 7, 8, 9 דקות במחצית הזו. זה נשמע לי קצת... בוא נראה, האם יש שם עוד פנדל. פרץ מבקש, דורש. אכן, יש פנדל בדרך. עוד פנדל. האם אנחנו בדרך ל-4-1? דור, פרץ! 4-1, מכבי תל אביב. עם 3 פנדלים מדויקים. ועם הצגת תכלית מול קבוצה חלשה ממנה. עכשיו תגיע ביתה. וזה כמעט נכנס. אסנטה מגיע. עכשיו דוידה. הכדור עולה טוב, ומדמון! זה לא נכנס! איזה הצלה. סנטוס עם הצלה גדולה. מדמון התעופף נהדר. אנדרדה מעביר כדור, זה יהיה 5! קמרה עושה 5-1 ללזטיץ', והבלם שהגיע העונה, בלם באמת מעולה. עכשיו גם רושם שער, וכולם מקפקפים אותו, ומגיע לו, וכדור נהדר של אנדרדה. אני חושב שכן, יש נגיעת יד.
לא. אתה יודע מה? לא. קצת ליגת אלופות. רגע, אין גול. מסיימים כאן ערב בגרין 4-1. מכבי תל אביב ממשיכה בשלה. האלופה עם 2 ניצחונות. פעמיים רביעייה. זה נראה טוב.